אצליה? מה אצליה? הוא לא מסתכל עליך. או. מה? לא, אבא. אבא, מה? מה זה? הוא פותח פה. הוא פותח פה. פותח פה כמו אחי. לא תהיה אצלי. לשון. לא תהיה אצלי. לציין את האחד. אבא תציין אותנו ביחד. תציין אצלי ואותי. טוב. אבא, אני לא מרגיש טוב. אבא, אני לא מרגיש טוב. מה אתה מרגיש? למה אני לא מרגיש טוב? למה? אני לא מרגיש טוב בגלל שאני שאלתי. השתעלת? כן, אוי ואבוי. פחדתי. אבא, אני אוהב אותך. כן? כן. גם אני אוהב אותך. אני גם אוהב אותך. אני אוהב אותך. אותי, אני פה. אבא, אני פה. כן? כן. ליד ליאור. אני ליד ליאור. אבא, תעשה ככה. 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 גם אותי, אבא. גם אותי. שישראל לשנינו. אבא, תלחץ על הכפתור הזה. אבא, לאן שיצאנו כבר? למה כל היום? אבא, למה שיצאנו אותנו כל היום? אבל למה שיצאנו כל היום? למה לא? למה כן? למה לא? למה כן? אבל כמה סיום?